כמו שאתה אוהב אותם, כמו שאתה, בוא נעשה את ההיפוך. תראה, מה אומרים לאנשים לא רוחניים? אומרים, אתה צריך לאהוב את המציאות כמו שאתה אוהב את הילדים שלך. עכשיו נעשה לך את ההיפוך. אתה צריך לאהוב, אתה צריך לאהוב מישהו כמו שאתה אוהב את הכל. כאילו, קח את האהבה להכל וצמצם אותה רק לדבר אחד. זאת אומרת שאתה לא תאהב את כל השאר, רק את זה תאהב. עכשיו, בשביל שזה יקרה, אתה צריך להשתכנע בעצם שבאמת זה משנה. עכשיו אתה שואל, אבל איך אני אשתכנע? יש עוד דבר שאני לא מפסיד פה משהו חשוב. נניח, אני חי בתחושה ש... זה מה שרציתי להגיד במשפט הבא כבר, תקשיב, זה היה במשפט הבא. קודם כל, כדי שתהיה במצב שבו אתה מצליח להקצין את האהבה ואת השנאה אצלך, מה שנקרא להתחבר לרגשות שלך, אוקיי? כדי שזה יקרה, לשם כך אתה צריך להתחבר למקום בתוכך, המשוגע במרכאות, שאומר זה טוב וזה רע. למה? כי ככה בא לי. לא משנה אפילו למה, אבל שתהיה משוכנע שבאמת זה טוב וזה רע. זה ההיפוך של מה שאני אומר, במקום שאני תמיד אומר, שתהיה משוכנע שאין הבדל, שתהיה משוכנע שיש הבדל. הוא צריך לעשות את העבודה הפוכה. את לא יכולה ללמד אותו. את לא יכולה ללמד אותו. איך אני יודע שאת לא יכולה ללמד אותו? אני אסביר לך למה. כי כמו שהוא לא מוצא חן בעיניך, את לא מוצא חן בעיניו. לא, את לא מבינה מה זה אומר. מספיק אנשים פגשו אותו בחיים וניסו ללמד אותו ולא הצליחו. אני אסביר, כאילו זה לא, הוא יפגוש אותך, הוא פגש מיליון כמוך שניסו להסביר לו שזה טוב זה רע, אמר לא שכנעת אותי. אני רואה שאני מת, לא שכנע אותי שזה טוב זה רע. אוקיי? עכשיו תסתכל. בוא נעשה לך עכשיו משהו, בוא נהפוך את זה. הסיבה, עכשיו זאת אומרת, קודם כל נסכים, אם תצליח להשתכנע, מה לדוגמה, בוא ניקח דוגמה ספציפית. מה נגיד לא משנה לך ואתה רוצה שישנה לך? בוא ניקח דוגמה, בוא כדי שיותר, שההסבר יהיה יותר מוחש ממשי. לא, אני יכול להתחיל באהבה למשל, אהבה לישראל. אוקיי. לא, זה דבר שאתה יותר חושב שהוא משנה. אבל אתה אומר, אני חושב שהוא משנה, אבל לא משנה מספיק. זה הסיבה. עכשיו אני אעשה לך את זה בהפוך על הפוך על הפוך. תקשיב איך זה עובד. אתה אומר כזה דבר. אני מרגיש שזה משנה אם אני אהיה עם מישהו לבד, ואני לא באמת חושב שזה משנה. אני לא יכול באמת לפחד להיות לבד, ואני לא יכול באמת לסבול מזה שאני לבד, ואני לא יכול באמת לשמוח מזה שאני ביחד. אני לא יכול באמת להתרגש. זה לא באמת מרגש אותי, כי אני באמת יודע מה זה משנה בכלל. עכשיו בוא נדבר על זה. עכשיו בוא נלך צעד אחד אחורה. כדי שאתה תוכל להתרגש בזה, אתה צריך להיות משוכנע שזה משנה. עכשיו בוא נשאל את השאלה. עוד פעם, מה האמת? זה משנה או לא משנה? האמת היא שזה גם משנה, וגם לא משנה, וגם לא יודע, וגם שווה. עכשיו עובדתית, אתה יותר במקום של לא משנה. עכשיו השאלה נשאלתי, למה אתה רוב הזמן נמצא במקום שאומר זה לא משנה? למה אתה לא מדי פעם יום פה יום פה? מה הסיבה? אתה יודע מה הסיבה? פחד. כי אתה מגן על עצמך, כי המקום של הלא משנה מגן עליך מלהיפגע במשנה. אתה אומר מה אני צריך? יש שם כעסות רציניות. מה זה גפה? יש לך כעס, אתה מקבל מקום. אבל... למה משנה? אתה יכול להסביר למה זה משנה? רציונלי? כי זה מה שאני רוצה. לא מספיק טוב. מה זאת אומרת למה? מה זאת אומרת? סליחה, רגע, שנייה. אז לא הסכמנו לקודם. נכון. על הקודם הסכמה. בעיקרון, כל דבר בחיים, אתה יכול נגיד להיות ביחד או לבד, אוקיי? אתה יכול להגיד שעדיף שזה ממש טוב שתהיה לבד, ולהיות ביחד זה גרוע. אתה יכול להגיד את ההיפוך, זה ממש טוב להיות ביחד ולבד זה גרוע, ואתה יכול להגיד זה לא משנה. הוא יותר חווה את הלא משנה, מאשר את אחד, הוא לא מרוגש מזה שהוא לבד, והוא לא מרוגש מזה שהוא ביחד. הוא יותר על השווה. מה שנקרא גלי תטא, גלי אלפא, לא יודע, מקום שאתה כאילו בניטרלי. ברמה העובדתית, יש מקום במוח, שאתה כאילו מגיע למקום, שזה כאילו ממש קרוב למוות. כאילו המוח שהוא במוות, אז הוא קו ישר, אז יש את האחד לפני האחרון. נגיד שאתה ישן, לא יודע לתת, אבל שאתה ישן, יש את המצב של החלימה, שחלימה עמוקה, לא, יש את החלימה שעוד רואים את התנודה, ויש את החלימה שזה כאילו כל כך עמוק, שאתה כבר לא, אתה כמעט לא רואה את התנודה, ואם הוא מתעורר, הוא גם לא יודע מה, הוא גם לא זוכר מה הוא חלם. כאילו זה חלימה כל כך עמוקה, שכאילו אם התעוררת, איך הגעתי לפה? כאילו זה, כאילו אתה לא יודע מה היה לפני רגע. אוקיי? כיף שם. לא, כיף שם. כיף שם, אבל את לא שם. עכשיו. לא, הייתי שם. היית שם, אבל את לא שם. את
לכן את אומרת שכיף שם, אבל הוא שם והוא רוצה לצאת משם. אני מבינה בכלל מה שהיא נחתה. רגע, אז קודם כל הסכמנו, את הבנת את העקרון, עכשיו הרעיון הוא... זה צורך. זה הסברת היום, זה לא משנה. לא, רגע, את שואלת למה זה לא משנה או למה זה כן משנה? למה זה כן משנה? בואי לא ניכנס לזה עכשיו, תקשיבי שנייה, בואי לא ניכנס. זו שאלה שלך. עובדתית, חווייתית, הוא חווה יותר את הטווח של הלא משנה. יש כאלה שחווים יותר את הטווח של המשנה, יש כאלה שחווים יותר את הטווח של... הוא חווייתית, עובדתית, יכול להיות שבגיל 5, מישהו ירביץ לו כל כך קשה, רבי נחמן בסיפור, למרות שזה לא מדויק, אבל בשביל הסיפור מסופר שכשהוא היה בן 3, אמא שלו סירקה אותו, סירקה לו את הפאות, וזה כל כך כאב לו, שהוא הבין שצריך לסבול, ואז מאז הוא לא רצה שום דבר. זה נצרב לו בראש, וזה לא משנה, למרות שהוא כן רצה, הוא רק אמר שהוא לא רצה, הוא גם אמר שהוא יודע, אבל יכול להיות שקרה לך איזה משהו, שהוא היה כל כך טראומטי, שאתה אפילו לא זוכר אותו, אבל האפקט שלו היה, וואלה, לא מצפה פה לכלום. ואז אפילו יותר נוח לך, וכל פעם שמישהו היה מניח לא מצפה לכלום, איך שנכנסת למשחק עכשיו נפגעת אחרי שבוע, כבר התרגלת למקום של, של השקט. אין לך את הכוח להיכנס עכשיו עוד פעם לריב. עכשיו, השאלה היא כזאת, מה גורם לכך שאתה תהיה יותר בלא משנה מאשר במשנה? כי הרי יש פה שאלה יותר מהותית. סתם, מבחינה הסתברותית. למרות שהסתברותית אפשר לעשות הכל. אבל אם יש 50% סיבות שזה משנה, 50% סיבות שזה לא משנה, ועוד 50% ביחס אליהם שזה שווה, אז למה אתה רוב הזמן נמצא על הצד הזה? למה אתה לא פעם פה, פעם פה ופעם פה? למה אין לך את הסירקולציה? מבחינתי, אהבה ולהתרגל וכל הדברים האלו נגזרים מדבר עוד יותר עמוק, שבעצם שום דבר בחיים שלי... לא משמעותי מספיק? לא משמעותי. בסדר, אוקיי, אבל השאלה היא, אוקיי, בוא נשאל פנימי יותר. האם באמת שום דבר לא משמעותי? תשובה, אחד, שום דבר לא משמעותי, בית כל הכל משמעותי, גימל כל, כל משמעותי יחסית בפני עצמה, יש את כל הפרספקטיבות. השאלה היא זה מה גורם לכך שאתה נתקעת לפרספקטיבה מסוימת ואתה נצמד אליה. אז אני אתן לך את התשובה. בדיוק מאותו סיבה שאנשים תקועים בפרספקטיבה הפוכה. אנשים, רוב האנשים בעולם תקועים על הפרספקטיבה של הנפרדות כי הם מפחדים לאבד את הזהות העצמית שלהם. הוא אומר, אני מזה, כי אם לא, אני לא מרגיש שאני קיים. אצלך זה הפוך, אתה מפחד להיות קיים. אתה אומר, אני מעדיף להישאר בחוץ. אז לא, מה, עכשיו אני אראה כמה רובי? זה, בחוץ. בוא תשחק לו, אולי יפגעו בי, בחוץ. אתה פשוט נאחז בהיפוך. הייתה את הדוגמה שלי. אבל זה עדיין נאחזות. מה אתה אומר? אבל מה שהבנתי היום, שכאילו, נשארתי כל הזמן באמצע הזה, כי פחדתי להרגיש שהרגש עצמו יבלע אותי, יבלע אותי ויעלים אותי. הבנתי שזה כאילו, אני לא נותן לעצמי להרגיש שאני פחד להיעלם, פחד ממש להיעלם. זה בעצם אותו פחד שלו, נביא לי מכון. עכשיו תסתכל, תראה, בעיקרון, תראה, אני יכולתי להגיד לך שתי תשובות אפשריות. יכולתי להגיד לך, תקשיב, בוא נעשה לך סדנה של שטיפת מוח שתשכנע אותך שהדברים בעולם משנים. שתשכנע אותך שלהיות לבד זה יותר טוב מאשר... שלהיות עם מישהי זה יותר טוב מאשר... שלהיות עם מישהי זה יותר טוב מאשר לבד, או את ההיפוך, ואז לפחות תתרגש ממשהו. לפחות זה הרגש לך. ולמה אני לא עושה את זה? כי אני יודע מה יקרה. אתה תשתכנע שביחד זה טוב, ואז אתה תחטוף את המכה אחר כך, כי יש לזה עלות, ואז אתה קצת ברחת החוצה ותגיד, תקשיב, לא יעזור לך, אני כבר... כי בתת מודע שלך זה תהליך בתת מודע. אני רוצה להגיד משהו, אני כן מסוגל כנראה להיות עם אישי. אבל עד עוצמה, תקשיב, יש לי אמת. אבל זה לא יהיה משהו שבאמת מגיע עד עד לשורש של הנקרא לנפרדות. עד האחד לפני האחרון. כן. בוא נגיד, עד ההתמסרות, בוא נעשה, בוא נחדד את זה. את כל ה... רגע, שנייה, תקשיבו את ההיפוך, תקשיבו. בוא נגיד שיש לנו שני קונטרסטים, יש לנו אהבה להכל, ויש לנו אהבה למישהו, בסדר? עכשיו, זה היפוכים, כי או שאני אוהב את הכל, או שאני אוהב אותה, אוקיי? עכשיו, תקשיב. בוא נראה איך אפשר, מה אפשר להרכיב מהם. אני אוהב אותה שבגללה אני אוהב את הכל. תבין, זה עכשיו. ואז שאתה אוהב את הכל, אז אתה כבר לא אוהב רק אותה. כאילו, בוא נגיד, אתה יכול לאהוב את הכל, וקצת לצאת החוצה טוב, ואותה אני אוהב קצת יותר.
אבל מה שאתה לא יכול, אתה לא יכול להגיד אני שונא את הכל, ואני אוהב רק אותה, ועכשיו אני אוהב אותה יותר, ואז אני אוהב את העולם כי היא פה. אני אוהב את העולם כי היא פה. אוהב את העולם כי היא פה. עד שתגיע למצב, עד שדרך הנפרדות, אני כל כך שמח שהיא פה, עד כדי כך, שאני כבר אוהב את הכל, ואז אני כבר לא אוהב, ואז אני כבר לא אוהב רק אותה. כאילו, אתה לא יכול לחוות עוצמות של, של, אתה לא יכול לחוות עוצמות של אהבה, על משהו מצומצם. כי יש לזה עלויות, בעיקרון. ולכן, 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 הדרך שלך, עכשיו, עובדתית, כל קווי החשיבה כבר נמצאים בתוך החדיך, גם מה שאני אומר לך, זה גם רלוונטי אליה, נגיד, למה היא לא יושבת לעשות מה שהיא רוצה לעשות? כי מעדיפה להישאר בניטרלי. זה אצל כולם זה אותו דבר, בסופו של דבר, אוקיי? רק שהיא יותר בניטרלי, לכן יותר קשה לה לעשות. אני אגיד לך מה אני חשבתי, תגיד לי מה דעתך על זה. מאחר אני גם עוסק בטנטרה, אז חשבתי שאם אני אוהב מישהי, זה יהיה רק דרך טנטרה. זאת אומרת, שאני בעצם מתחבר אליה. בוא נעשה את ההיפוך. איך אתה יכול להגיע למצב שתאהב מישהי כמו שהוא אהב מישהי של שום? קח את ההיפוך, תקשיב, תקשיב. ההשלמה שלך זה ההיפוך שלך. צא מהקבוע, לך להיפוך. אתה רואה אותם, אנחנו אוהבים, כדי להיות שלם, אתה חייב להיות הכל. גם זה וגם זה. אתה יכול להיות גם זה. עוד פעם ברחת לדנטרה, אני רוצה להיות כזה. אתה רואה את המשוגע הוא שם? ככה אני רוצה את זה. כמו שהילד אוהב את הגוגויים, אני רוצה לאהוב גוגויים כמו שהילד אוהב את הגוגויים. אני לא הצלחתי להיות כזה. יפה, יפה. זה אומר שדרך אחת לא רוצה להגיע לזה. לא, אבל אז עוד פעם זה מוגבל. אבל אז זה מוגבל, לא, אבל אז... כי זה עוד פעם דרך טנטרה. זה לא החייתי, זה לא השיגעון, זה לא הטירוף, זה לא השיגעון, בסדר? הוא רוצה לחוות את כל העניין. עד הסוף. כמעט עד הסוף. כן, למה לא עד הסוף? עד הסוף, אז לעשות עוד פעם התחלה. אוקיי. עכשיו תקשיב, כרגע מה שאני מנסה להגיד לך, זה כזה דבר. הסיבה עובדתית כרגע, בתוכך יש שלוש נקודות מבט. יש לא יודע, יש חושב שלא משנה, יש חושב שמשנה. הסיבה שאתה כרגע נמצא, ועוד פעם, ויכול להיות שאין לזה פתרון וכו' וכו'. עכשיו, הסיבה שאתה נמצא יותר בלא משנה, זה בגלל שאתה מפחד, בתוכך יש פחד עמוק להיפגע במשנה. זאת אומרת... המשנה הכללי, לא דווקא המשנה רק של... אתה, בפשיטות. אתה, כשאתה נמצא במקום של אני בסרט, אתה מרגיש די בטוח. אתה אומר, בסדר, לא זה, לא זה. עכשיו, אם אתה, עכשיו, אצלך בחוויה שלך, אם אתה מדמיין את עצמך מתאהב, אתה כבר מדמיין את האכזבה של אחר כך, ואחר כך בטוח תהיה אכזבה, כי אתה בכל מקרה צריך להיפרד בשלב כלשהו, מוקדם או מאוחר. זאת אומרת, אז למה לי להיכנס לזה? בראש, אנחנו בכל מקרה בסוף צריך למות. מראש, בוא נשאר, בוא נשמור פרופיל נמוך. אוקיי? ככה זה עובד, בכל מקרה אני בסוף צריך להיפרד. אז למה לחכות? מה עכשיו? אני אומר עכשיו, בסוף בכל מקרה יקחו אותי, למה להתאמץ? עכשיו, אבל זה בעצם אומר, אם אתה וזה לא מורכב כל כך, אתה רק צריך להבין מה אני אומר. זה אומר שאתה לא באמת באחדות. מה זה אומר לא באמת באחדות? כי אתה יותר מבין שזה לא משנה. אבל החוויה הדומיננטית שלך, שמשאירה אותך בלא משנה, היא בגלל שאתה חווה שזה מאוד משנה אם אני נמצא בלא משנה או אם אני נמצא במשנה. אם אתה תשתכנע שזה לא משנה אם אני אומר שזה משנה או לא משנה, ולא שאתה בנה טוב, אני אעשה טובה, אני אגיד שזה לא. כמו שאתה חושב שזה לא משנה, ככה תחשוב שזה משנה. ואם אתה תשתכנע שזה לא משנה אם אני ממש אוהב וסובל ונהנה או ממש לא משנה, אז יהיה לך את כל הטווח. מה הבנת? הבנתי שצריך לעבוד על עצמי, לפתח את ההבנה שהתובנה שלי שנמצא בה לא משנה. רגע, אתה עכשיו מסביר מה צריך לעשות. קודם כל תסביר, נתח את המצב הקיים. קודם כל בוא נביא את זה. המצב הקיים שאני כנראה יותר בה לא משנה. זה עובדתית. כן. אוקיי. בגלל שאני נניח מפחד להיות בתוך המשנה, שאני יודע שהוא בעצם זמני ולא משנה. כי אתה מפחד, ולמה אתה מפחד? כי אתה לא רוצה להיפגע שם. נכון. לא רוצה להיפגע פירושו, חושב שזה משנה. יכול להיות דרך אגב שזה הטריגר, אבל ברגע שאני כבר לא משנה, זה כבר אני... זה לא בלב שלם, אבל זה לא בלב שלם. לב שלם פירושו שאין לך גם רצון. כי אתה עדיין כן רוצה.
ואתה גם מחויב לרצות, כי יש גם את זה.